משחקים את המשחק ונותנים לנו פידבק. הם אומרים לנו, זה ממש, השלב, נגיד שלב שלוש, מאוד מאוד קשה לשחק אותו. כי אי אפשר לעשות קפיצה ארבע פעמים ברציפות. אז אנחנו לוקחים את כל הפידבק שלהם, את כל התגובות שלהם, ואנחנו משנים את זה על סמך, מה שהם אומרים לנו, כי הם בעצם יודעים כמה המשחק עובד טוב וכמה הוא לא איך או כן כיף. זה גם מה שאני רוצה לעשות בעתיד. זה דבר מעולה, אני חושב, יש לי הרבה חברים שהטסטרים, הבוחנים, הם אלה שיש להם קודם כל המון, הם משחקים במון משחקים, אז הם כבר יודעים מה זה כיף, מה זה לא כיף, וזה גם מאוד, זאת כניסה מעולה לאנשים להיכנס לעולם המשחקים. יש לי הרבה חברים שהיום ברמה מאוד מאוד גבוהה בניהול משחקי מחשב, שהתחילו בתור טסטרים, התחילו בתור אנשים, כמו שאמרתי, שהם בוחנים. כי נורא יש להם המון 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 אהבה במשחקים, הם יודעים מה זה כיף, ויש להם גם יכולת תקשורת מצוינת עם האומנים, עם המתכנתים, עם כולם, כדי להסביר להם בדיוק מה עובד, מה לא עובד. כמו שאני, כבר כמו שראיתי אצלך, יש לך גם יכולת תקשורת מאוד טובה להביע את עצמך, וזה מאוד מאוד חשוב בשלב הזה להסביר בדיוק, כי זה לא עוזר לי בתור אומן אם מישהו אומר לי, זה לא יפה. כי אז מה אני אומר לו, מה זה לא, מה לא יפה פה, מה לא עובד, תסביר לי מה לא עובד, כי אז אני יכול לשפר את זה. זאת אומרת, יכולת תקשורת וחברות אנימציה וחברות משחקים היא מאוד מאוד חשובה. אוקיי, איך מגיעים להיות, כמו שאמרת, טסטר, אוקיי. אז תראה, דבר ראשון, כמו שאמרתי, זה, אתה מאוד מאוד חשוב שאתה עובד משחק עם משחקים. זאת השאלה הראשונה שישאלו אותך ברעיון, האם אתה עובד משחק עם משחקים, וגם ישאלו אותך, באיזה משחקים שיחקת. אז מאוד מאוד חשוב, כשאתה מגיע, נגיד, לרעיון, או בתור התחלה אפילו, לשחק בכמה שיש את המגוון של משחקים. זאת אומרת, שיהיה לך באמת איזושהי תחושה של מה זה, נגיד, משחק first person shooter, למשל, אלה שמשחקים, זה משחק משחקן מ, איך זה נקרא, עירייה מגוף ראשון. Okay. לעומת נגיד strategy game, לדוגמה משחקים של האייפד שהם יותר casual, משחקים שיותר קלים או יותר, הם משחקים אותם, את משחקי האייפד לדוגמה או הנקסוס, את הטאבלטים, משחקים אנשים יותר מבוגרים, יותר צעירים, יש להם הרבה יותר נגישות מאשר משחקים ספציפיים. אז מאוד חשוב בתור טסטר להכיר כל מיני סוגי משחקים. Okay. דבר שני מאוד מאוד חשוב גם, כמו שאמרתי, לדעת לתקשר עם אנשים אחרים, לתת להם את הפידבק. אם נגיד ישאלו אותך בשלב, ברעיון למשל, מה אהבת, נגיד בטמפל רן, אז מאוד חשוב שתסביר לנו למה אהבת טמפל רן, ולא לדוגמה, סתם אני אבוא איזשהו משחק, נגיד סנופי וחבריו. נגיד, אתה אומר לי, סנופי וחבריו לא אהבתי, כי סך הכל המשחק עצמו שם, הוא משחק מאוד שחוזר על עצמו. אני מרגיש שכל פעם סנופי, כל פעם צריך רק ללכת נקודה אחת לנקודה שנייה, ולהביא פרחים. אחרי רבע שעה כבר השתעממתי. לעומת טמפל רן, שאני חושב שהייצור, גם המשחק עצמו וגם השלבים הם אחרים לגמרי, וזה נתן לי באמת את ההשראה להמשיך לשחק. אז מאוד מאוד חשוב שתסביר לאנשים למה אתה אוהב משחקים מסוימים ולמה אתה לא אוהב משחקים אחרים, וגם העניין של התקשורת הוא מאוד מאוד חשוב, תום. לדעת באמת, כמו שאמרתי, לתקשר עם אנשים אחרים, להרגיש חופשי, לקבל תגובות אנשים ולתת תגובות ופידבק לאנשים, זה מאוד מאוד חשוב. Okay. איך מגיעים בדיוק לגרפיקה כזאת, שזה בדיוק דומה לכמו סרט אמיתי, איך אתם מגיעים לגרפיקה כזאת? זה שאלה מעולה. תראה, הסוד הוא בשני דברים, בשני מרכיבים עיקריים. אחד, האומן. האומן באמת יש להם, האומנים היום הם אומנים, במיוחד אלה שעושים מה שנקרא מידול. מידול, אני, כמו שאמרתי, אני עושה אנימציה, אני מקבל כבר איזשהו דמות ומזיז אותה. אבל מישהו צריך לבנות אותה במחשב, מישהו בעצם צריך לבנות כל חלק וחלק מכאן, כמו שראית נגיד במשחקים בסרטים של פיקסאר לדוגמה, כל דמות נבנית בעצם במחשב. ומה שקורה, ככל שהאומן הוא יותר טוב, הוא בעצם יש לו הבנה טובה יותר של מה שנקרא פיזיולוגיה של הגוף, הוא מבין מה אוהי האומנית, מבינים איך הגוף בעצם בנוי, הם מבינים, תסתכל עכשיו עליי, התמונה שלי, אני מקווה שברורה מספיק, אבל תסתכל שפה למשל, אתה רואה שיש לי פה אור, אתה רואה שיש לי פה אור, לעומת עכשיו, תסתכל, ואני חווה את זה, נכון. אתה רואה שיש עכשיו פחות אור. אור הוא דבר מאוד מאוד חשוב, הוא מרכיב מאוד מאוד חשוב, על מנת לתת לאיזשהו דמות את האופי והאיכות של משהו שיראה יותר אמיתי. אז דבר ראשון, כמו שאמרתי, האומנים הטובים יודעים בדיוק איך לשחק עם האור, וגם לשחק עם בעצם הצורה של הגוף, על מנת שיראה באמת משהו יותר אמיתי. המטרה שלנו בתור אנימטורים היא באמת לתת לדמות תחושה שיש לה משקל, שהיא לא סתם באוויר מרחפת. לדוגמה, אם אני עושה עכשיו אנימציה של דינוזאור, שעשיתי בעבר,
אני צריך לוודא שהאנימציה תרגיש שהדינור זר כבד, מאוד מאוד כבד. ודבר השני שיש לנו בנוסף לזה זה גם המחשבים. המחשבים היום, עם התוכנות שיש לנו היום, הן תוכנות מאוד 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 מתקדמות, והן עושות לנו בשבילנו את כל החישובים של האור לדוגמה, או של אבק. אם נגיד אני עכשיו עושה אנימציה של דינוזאור שדורך על הרצפה, או על, נגיד על איזשהו ערימת חול, אז כל החול מסביב, כל מה שמתפזר, העשן, זה משהו שבעצם המחשב כבר עושה לבד. אנחנו בעצם משתמשים ביכולת החישוב של המחשב, לתת לנו באמת את כל הסיטואציה, את כל בעצם האשליה, שכל מה שקורה הוא באמת אמיתי. אנחנו בעצם מתאמים את התאורה עם כל מה שקורה, כדי לוודא שזה באמת ייראה כמו שצריך. אוקיי. מה העתיד? איך אתה חושב שיראה העתיד של הגיימינג? למה אנחנו מצפים? למשחקים? לתלת ממד? מה אתה חושב שיהיה בעתיד? איזה קונסולות? מה יקרה? מה יהיה? תראה, זה דבר שגם באמת, כאילו, אם הייתי יודע את התשובה, אני חושב שהייתי היום מיליונר. אבל בעיקרון, יש את אקסבוקס, שזה של מייקרוסופט, שאני חושב שהם, לא חושב, אני יודע שהם מאוד מאוד הצליחו, אז אני בטוח שהם יבואו תמיד על עם השלוק, עם הקוראים הזה אקסבוקס 720, לפחות עכשיו. כן. פלייסטיישן, הולכים לבוא עם הפלייסטיישן 4 שלהם, בעוד שנה או שנתיים. נינטנדו, יצאו עם נינטנדו ווי יו. אני אגיד לך, מה שאני חושב שיקרה, זה שכל הזמן תהיה דחיפה מצד אחד של הטכנולוגיה, כדי שאתם יראו עוד יותר באמת אמיתיים, אבל מצד שני אני חושב שמה שיקרה עוד גם, זה שתמיד יהיה את האפשרות, חברות ינסות להבין איך אנחנו יכולים למשל ליצור משחקים, שגם למשל אמא שלי, שפגשתי אתמול במקרה, תרצה לשחק במשחקים. היום המשחקים שנמצאים על האקסבוקס הם יותר מדי מורכבים לאמא שלי. אבל המשחקים, אם אפשר לעשות משחקים קצת יותר פשוטים, אז לדעתי יהיה משהו כמו איזשהו פיצול. יהיה את החברות שהתפקדו מאוד מאוד במשחקים המאוד מתקדמים, מאוד מתוקדמים, שיעלו המון כסף בפיתוח, okay. אבל יהיו גם החברות, כמו שיש להם כבר, שהם יתעסקו עדיין במשחקים פשוטים, כמו Angry Birds, שאני בטוח שאתה מכיר, אני אומר, למשל, Angry Birds שהוא מאוד מאוד מצליח. אז לדעתי איזשהו פיצול כזה שחברות שהתעסקו בה מאוד מאוד מתוקם, לעומת חברות שהתעסקו יותר בפחות מתוקם. אבל הפחות מתוקם, לדעתי, ייראה יותר ויותר טוב. מה שיקרה, אני חושב שהאנימציה והגרפיקה ישתפרו כל הזמן, כן. אבל התכנים נשארו פשוטים על מנת שיהיו נשים שיוכלו לשחק בהם ולא נתאים. אוקיי, אז אני רציתי להודות לך על הרעיון, למדתי ממך המון דברים חדשים ומאוד מעניינים. אני מקווה שאוכל לראיין אותך שוב בעתיד. בכיף. ואני ממש רוצה להגיע לרמות גבוהות כמו שאתה הגעת. אז אתה עכשיו בן 10, כשתהיה בן 16 אני חושב, אחרי הצבא בעצם, קודם כל שמור איתי על קשר, מאוד מעניין אותי לדעת מה אתה עושה במהלך התקופה הקרובה, אבל, תשמע, אחד הדברים, גם אחד הטיפים שאני יכולת לך, זה לשמור על קשר עם כולם זה חשוב, כי אתה אף לא יודע עם מי פגשת, מתי פגשת, ולך תדע, אולי בעוד כמה שנים אנחנו נצטרך טסט את זה, ואז אני אתקשר לך, להגיד לך, תבוא אליי. אוקיי, תודה רבה לך. אוקיי, תמשיך המון בהצלחה ושמור על קשר. תודה רבה, שבוע טוב. ביי, ביי. מקווה שנהנתם, להתראות!